אפשרי, אני חושבת שמחר, כן, מחר אפשרי, 3. שב רייזן. כן, כן, אכן כן, אוקיי. סגרנו. תודה רבה, להתראות. התיק, נוציא את התיק. בואו נחפש, מסלטון. אני רואה גולדשטיין, אורנשטיין, אזולאי, רייזן? רייזרמן. רייזרמן. רייזרמן יעקב. אוקיי. רייזרמן יעקב. הראינו לאשר בזאת, כי רייזרמן יעקב, תעודת זהות 06806782, עבד במפעלנו מתאריך ה-2 במרץ 1970, ועד לתאריך ה-1 ביולי 1996. אין לנו מתנגדים כי תשלמו לנהל את הסכומים אשר הצטברו לזכותו, בגין חיסכון פיצויים וכל הזכויות שהצטברו לזכותו בקופתכם. בכבוד רב, מזכירות כוח אדם, רותי קורן. אוקיי, אתה תצטרך לחתום על הטופס הזה. בבקשה, יש לך תחתום כאן למטה. אני רואה שגם הצטברו לך הרבה ימי חופשה, אנחנו נשלח לך. יש לנו את הכתובת, תודה רבה. בבקשה, מה עטופה בשבילך? הלו? זה לא יכול להיות. זה יצא אתמול? כן, כן, אכן כן, זה יצא אתמול מיבנה. אני מציעה שתבדקו אותו. לא, לא, בשום אופן לא. אני באופן אישי דאגתי לזה. לא, לא, לא. אוקיי, את יודעת מה שעה. אולי תחכו שעה. יכול להיות שזה יגיע. תבדקו, ואם לא תעדכנו אותי, אני מחכה להשתמש. תודה רבה. ממש ככה, אתה יודע, בגלל זה, כל שבת אני שמה. נגמרה הפסקה, רייזן. רייזרמן. אני 30 שנה אומר את השם שלך לא נכון, ואתה 30 שנה לא גומר את ההפסקה בזמן. 26 שנה. אני פה מ-76, אתה מ-70 ו? 70. שני למרץ 70. קוריצה. זכור את השם, קוריצה. אה? רייזן. אתה יודע, זה אי קטן, ליד קריטים, יוון. מה זה אי דייגים מקסים? אתה שוכב על החוף, אתה רואה דגים, אתה אוכל דגים, אתה שותה קצת אוזו, כל לילה טברנה בלי סוף, ריקודים. אתה יודע שיש שם את השמן זית הכי טוב בעולם. אני הייתי שם, אני יודע. הכי טוב בעולם. ואל תדאג, הכסף של הפנסיה יספיק לך, ואפילו לנכדים שלך יישאר. לך ואל תחזור. עוד 6 שנים ואני מצטרף אליך. קפה אחרון, רייזרמן?
אהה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